אחרי, חושב, כמעט שנה וחצי שלא נגעתי בפרויקט, מסיבות מלחמה, GPS ומילואים שונים, אני חוזר לחציית הכנרת בסירה אוטונומית. הניסיון השני שלי אחרי שניסיתי ליצור קטמרן, אני עכשיו עובד על מונואול, מסגרת שלה לוחות עץ 6 מילימטר, מצופים בקאפה, ואת הציפוי החיצוני מפיברגלס ואחר כך צבע. היא מונעת עם מנוע ברשלס גדול שמצאתי שמאוד מאוד יעיל במהירויות נמוכות. ופעם ראשונה היום אני אנסה את המאבלינק RC שרץ על אקספרס LRS. מה שאומר, אני אקבל גם טלמטריה וגם שליטה בשלט באמצעות אותו ערוץ תקשורת. בואו נראה אם זה עובד לנו. אז יש לנו שליטה ויש לנו טלמטריה. ועכשיו היא אוטונומית, ואני מעביר אותה בשלט למצב של חזרה הביתה. השלט לא נוגע בו, והיא חוזרת לאן שהוא, לא לפה. נראה לי שמשהו נדפק בהגה. שבר לגמרי ההגה. הצלחתי לצאת שם מהחוף. עכשיו אני צריך לחכות שהגלים יסובבו אותה שוב אליי. כל פעם אני אתן דחף כשהיא בכיוון שלי, אולי אני אצליח לחלץ אותה. הופה, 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 הופה! אוי, אוי, אוי. לא רואה איך אני מוציא אותה מזה. אוקיי, אחרי מאמצים רבים הצלחתי להחזיר את הסירה. ואכן, כפי שחששתי, זה פה הפין שמחזיק את ההגה. טוב, אז יום חדש. ציר הגה חדש, מקווה שהאפוקסי יחזיק הפעם. היום המטרה גם לבחון קצת מצבי ניווט, גם לבדוק את הטווח שלה והיעילות, כמה קילומטר על צריכת סוללה. נתחיל פה בשייט לאורך הירדן, וכשאני אראה שהכל בסדר אצל הים הגדול, שהיום הרבה יותר רגוע. אוקיי, אז אני פעם ראשונה מנסה מסלול לאורך הירדן, מסלול אוטונומי, יש לנו 14 נקודות, אני אשאיר את השלט פה, אני אלווה את הסירה, ככה גם נראה מבחינת קליטה, יאללה. אז יש לנו מסלול אוטונומי ראשון, טענתי מסלול חדש לסירה, אפשר לראות בתוכנה איזה סיבוב ככה יותר בעומק, שולח אותה.
זה 14 דקות מאוחר יותר, סירה עוד רגע פה, סיימה את המסלול בהצלחה, הקליטה הייתה מצוינת, צריכה של פחות מאמפר לכל המסע הזה. זה אומר שעל הסוללה שיש לי, יכול בכיף כבר עכשיו לעשות 20 קילומטר, כמובן בים נוח כמו עכשיו, במהירות נמוכה. עצרי, זהו, גמר המסע.